מחיאות כפיים ללידור. קצת מסתיר את המסך, אז זה קצת בעיה. שומעים? ווליום? אוקיי, יש טיפה ווליום? שומעים? סבבה. אז היום אנחנו נדבר על פרפורמנס ושיפור ביצועים באמצעות Webpack 4. אני אתן לכם כלים של measurement, בעצם איך לפענח בכלל חולשות באפליקציה ובעיה של פרפורמנס, שזה כמובן בשביל לשפר פרפורמנס צריך איזושהי נקודה התחלתית, וממנה נשפר את הפרפורמנס, ואני אתן להם לפחות, אתן לכם כלי או שניים שתצאו מפה, ומחר כבר תוכלו לשפר את האפליקציה שלכם ואת הפרפורמנס. עוד? כן, שומעים? בסדר? יותר טוב? סבבה. אז אני לידור אביטן, אני JavaScript Developer בנילסן. חוץ מזה שאני מפתח, אז חוץ מזה שאני מפתח בנילסן, אני גם לוקח חלק בוורקינג גרופ שנקרא Website Redesign, כחלק מה-Node.js Foundation. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו כותבים מחדש את הדוקומנטציה של Node.js. אם זה מעניין אתכם ואתם רוצים להצטרף, פשוט דברו איתי אחר כך, ואני אצרף אתכם בכיף. אז בואו נתחיל. אז בעצם, בשביל לשפר ביצועים עם Webpack, מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה מה זה Webpack בכלל ומה הבעיות שקיימות בפרונט-אנד ובג'אווה-סקריפט. החלק הזה הוא יהיה קצת כזה ליישר קו, ומשם נגיע לדברים מתקדמים של פרפורמנס. אז JavaScript זה רק סקריפט, וזה דבר מאוד מעניין, כי בתור שפה מודרנית, JavaScript לא מגיע עם מודול סיסטם מובנה. אין לי אפשרות לטעון JavaScript או dependencies לתוך הפיילים שלי מתוך JavaScript. הדרך היחידה שלי זה בעצם להשתמש בתגיות סקריפט, אוקיי? אני יכול לשים תגית סקריפט אינליין של JavaScript, או SRC ולהביא סורס מבחוץ. אבל מהר מאוד אני מבין שזה בעיה, זה לא סקייל. אנחנו מדברים פה על 100 מודולים לאפליקציה הכי קטנה, ונטפליקס זה יכול להגיע ל-30,000 או Airbnb או whatever, 30,000 מודולים בשביל לטעון את האפליקציה שלהם. אז מהר מאוד אנחנו מבינים שהדפדפן הופך להיות איזושהי מגבלה של טעינת קבצים. הדפדפנים מקבילים למשהו כמו 6-8 בקשות רשת במקביל, אוקיי? וזה לא מתאים לסקייל של 100-200 מודולים ומעלה. ואנחנו יכולים לכתוב את כל הסקריפטים שלנו בפייל אחד, שזה מוביל אותנו לבעיה של גודל, הבנדלים שלנו ממש יגדלו מהר מאוד. סקופינג, JavaScript אתם מכירים, משתנה בשורה ראשונה, שורה 900, חגיגה של פיתוח, ואי אפשר לתחזק עוד כזה, אם הכל היה בפייל אחד, וזה גם נהיה סוג של מונוליט. אז פתרונות, כמובן בעולם הווב אנחנו עושים קודם פתרונות ולשפר את הדברים. איפיס, אתם מכירים? שמשתמש באיפיס, מכיר? יופי. אז immediately invoking function expression, אבל מה שזה אומר, זה שבעצם לפונקציות יש תכונה של variable environment. אני יכול ליצור סקופינג באמצעות פונקציה. למשל בקוד הזה, local variable למעלה וה-local variable בתוך הפונקציה הם לא מתנגשים. זאת אומרת, אם אני אעשה console.log ל-local variable למטה, אני אקבל global. זה בעצם הדרך של ליצור סקופינג. מהר מאוד אנשים ימצאו את השיטה הזאת של סקופינג והתחילו לעטוף את המודולים שלהם, את קבצי JavaScript, ב-function, ב-ifis. ולהשתמש בכלים כמו task runnerים. task runnerים זה בעצם כלים שמריצים אוטומציות של סוג של טסקים, משימות, למשל לחבר את כל הקבצים ביחד, והם היו מוגנים בעצם מהמצב הזה של סקופינג, כי אין להם בעיה מוטפים באיפיז, אבל מה, מהר מאוד הבנדל שלהם הופך לפייל אחד. אז גם פה הבינו שיש בעיה, והבינו שבכל שינוי קטן, fully rebuild. הייתם רואים את ה-task runnerים האלה עובדים, ושזה בסקייל גדול, מתחילים להריץ טסקים, וזה מאוד איטי, זה לא נוח. בעיה גדולה אחרת זה ה-tree shaking. tree shaking אנחנו נדבר בהמשך, אבל זה כלי מאוד מאוד חשוב לפרפורמנס. tree shaking בעצם זה היכולת שלי להוציא קוד שהוא לא בשימוש מתוך הבנדל שלי. ובגלל שה-task runnerים האלה הם לא עושים אנליזיה על הקוד, הם לא יכולים לדעת דברים בבילד טיים, אז הם מחברים לי את הכל. תחשבו שאני משתמש ב-loadash או moments ואני צריך רק את key by או רק index by מהפייל הזה, אני לא יכול לדעת, אני מביא את כל loadash לתוך הפרויקט שלי, מגה וחצי נוספים. Dependencies order. בעבר גם באותה תקופה מי שהיה מפתח אולי הכיר את jQuery והיה שם את jQuery למעלה בשביל שכל הפיילים שלו הכירו את זה. הייתי צריך לנהל באופן עצמאי את כל ה-dependencies. אולי React למעלה, אולי jQuery למעלה. אז זה לא מתאים לסקייל שאנחנו מדברים. פתרונות. אז באמת אחת המהפכות של JavaScript ובעיניי מה שהפך אותה לפלטפורמה זה אי שם בשנת 2009, בחור בשם ריין דור החליט שהוא כותב runtime ב-C++ שמריץ את V8, המנוע של JavaScript. ונותן גישה לדברים כמו hardware, system, file system ודברים כאלה, מה שנקרא server side וJavaScript. אבל מהר מאוד ריין הבין שיש לו בעיה. בעצם הוא לא יכול לטעון dependencies לתוך הפיילים שלו. אין לו פה בראוזר, הוא לא יכול לשים תגיות סקריפט, ואין לJavaScript מודול סיסטם מובנה. אז משם נולד הדבר שנקרא common.js, וזה בעצם הפורמט הראשון למודול סיסטם בJavaScript. זה נראה ככה באימפלמנטציה של Node.js,
require זה בעצם הדרך שלי להביא dependencies, ומודול exports זה הדרך שלי להוציא את ה-dependencies החוצה, אוקיי? אז על פניו נראה שהפתרון הזה טוב, והוא באמת טוב. יש לי פה את העניין של scoping, אין לי מה לדאוג מ-scoping. יש לי מודול סיסטם מובנה, וכל ה-dependencies order שלי באימפלמנטציה של Node.js. אני לא דואג עם זה. אבל גם עם זה יש בעיה, זה לא עובד בדפדפן. אני לא יכול לקחת common.js או קוד של Node.js ולהריץ בדפדפן שלי, אוקיי? אני לא יכול לקחת קוד כזה. אז לפני שאני אמשיך, אני אעשה פה קצת סדר, ונעצור רגע. עניין של מודול פורמטס, מודול אודרס, כאילו דיברתי על common.js, למי שלא מכיר, אז מודול פורמטס זה רק הסינטקס, ממש הגדרות של איך נראה המודול סיסטם שלי. אז ראינו את common.js עם require וכאלה, אז יש את common.js, AMD, UMD ו-ESM, ככה למשל נראה EMD, אוקיי? ככה נראה פורמט, זה רק עניין של פורמטינג, אבל דיברנו על הבעיה שאני לא יכול להריץ את זה בבראוזר. אז מודול אודרס זה בעצם האימפלמנטציה שלי להריץ מודולים בתוך הבראוזר. אז require.js יכל להריץ סינטקס שנקרא AMD, ו-system.js יכל להריץ סינטקס שנקרא AMD, common.js, UMD ו-system. אבל גם עם זה יש בעיה. בגלל שהאימפלמנטציה של המודול אודרס הזאת היא too lazy, זאת אומרת שהם קוראים ב-runtime, זה לא קורה ב-build-time, אני לא יכול לעשות אנליזיה על הקוד, בדיוק כמו בטאסק ראנרים, אני לא יכול להעיף קוד שהוא לא בשימוש. עכשיו, זה בדיוק אותה בעיה, גם תחשבו על זה, אם אני צריך את לודש, אני עוד פעם הולך ומביא את כל הקוד הזה לקליינט, והדפדפן מתחיל לפרסס את זה. מאותה סיבה אני גם לא יכול לראות על מודולים שקוראים למודולים, מה שנקרא circular dependencies. זה דבר שאני יכול לעשות רק כשאני בודק ב-build-time. וזה לא סטנדרט. Common.js, AMD, UMD, חלק מהאנשים פשוט לא מבינים על מה מדובר. בג'אווהסקריפט אנחנו אוהבים סטנדרט. אז בסטנדרט של ג'אווהסקריפט יש דבר שנקרא ECMAScript מודול, וזה בעצם אתם מאוד מכירים, זה הסטנדרט של ג'אווהסקריפט למודולים. מה שחשוב לציין, ש-ECMAScript מודול זה לא ES6 מודול. הרבה אנשים מתבלבלים ומכניסים את זה כחלק מ-ES6, ES2015, אבל ECMAScript מודול זה ספציפיקציה אחרת, ו-ES6 זה ספציפיקציה אחרת. וזה לא נכנס ביחד. כבר בשנת 98 אפשר למצוא אזכורים של ECMAScript מודול ברשת. אבל זה גם בעיה, אוקיי? זה, בדיוק דיברנו על זה שאמרתי, זה קורה ברנטיים. אני לא יכול ברנטיים להריץ ECMAScript מודול, אוקיי? אני אתחיל ללכת ולעשות אנליזיה על כל הקוד ברנטיים. מעבר לזה שזה לא עובד. אני לא מכיר מישהו שיכול להריץ ECMAScript בכלל בדפדפן, אוקיי? את ה-ESM מודול. אז מה אני צריך לעשות? כמובן Webpack, אוקיי? זה הסיבה שאנחנו משתמשים בו. אבל Webpack זה מודול בנדלר, אוקיי? מה שזה אומר בשפה יותר פשוטה, אני יכול לכתוב בכל המודול סיסטם שדיברנו מקודם, common.js, AMD, מה שאני רוצה, וליצור קוד, ו-Webpack יקמפל את זה וליצור קוד שיכול לרוץ בדפדפן. בנוסף אני מקבל כבונוס את האפשרות בעצם לנהל את כל האסטים שלי במקום אחד. SVG, אימג'ים, JavaScript במקום אחד. ואנחנו מדברים על קוד ספליטינג, שנדבר עליו לקראת הסוף, וזה הכלי הכי חזק של Webpack לפרפורמנס. ותכף אנחנו נראה את זה. אז נעבור ל-Live Coding, אני אעשה את זה מפה, אוקיי? אני רוצה להראות לכם קצת על Webpack, אנחנו נתחיל בקונפיגורציה ממש מזערית, וניסול לתוך פרפורמנס, כי זה לא קורס של קונפיגורציה. אוקיי, תגידו לי אם רואים או להגדיל עוד את ה-VS Code, ספיק? רואים? בסדר? כולם רואים את הקוד? אוקיי, אז יש לי פה בעצם index.js, זה כתוב ב-ECMAScript מודול, כן, ECMAScript מודול. אני לא יכול לטעון קוד כזה בדפדפן, אם אני אזרוק את זה לדפדפן אני אקבל שגיאה. בעצם הקוד הזה, מה שהוא עושה, הוא מציג איזשהו dependency, משתנה, שנמצא במודול.js, אוקיי? וזה איזשהו string. אז בעצם מה שאני רוצה לעשות זה להתקין את Webpack ולגרום לו לקמפל את זה לקוד שיכול לרוץ בדפדפן. אז בשביל להתקין את Webpack, מה שאני צריך לעשות זה npm install, Webpack ו-Webpack CLI, אוקיי? אחרי שאני אתקין את הדבר הזה, אני רוצה לבוא להריץ את זה, אבל תשימו לב שזה לא יעבוד. אני ארשום Webpack ב-CLI שלי, אחרי שהתקנתי את זה, וזה לא עובד. ה-Command Line שלי לא מכיר את זה. אז מה שאני צריך לעשות זה ללכת ל-Package.json, וכחלק מהאימפלמנטציה של NPM, שזה ה-Package Manager של Node, אני יכול לכתוב סקריפטים בתוך Property שנקרא Script ב-Package.json, ומה שהוא עושה, הוא מריץ את אותם CLI ב-Command Line, רק שהוא נותן לי קונטקסט ל-Executable File שה-Node Modules שלי חושפים. מה שזה אומר, שאם אני אסתכל ב-Node Modules בתיקיית בין, אני אראה כל מיני CLIs של Node Modules שהם חושפים לי. אז Webpack נמצא פה, גם כחלק מהדברים שהתקנתי, ו-Webpack CLI אתם רואים. לכן, אם אני ארשום פה סקריפט, הוא יוכל להריץ את זה עם קונטקסט של Webpack. אז בואו נרשום את הסקריפט הראשון שלנו. אוקיי. אז רשמתי סקריפט שנקרא dev,
ובשביל להריץ אותו אני אעשה NPM run dev. אוקיי, אז אתם יכולים לשים לב שכבר קיבלתי בדיסט פה, לא הגדרתי שום הגדרה, רק התקנתי את Webpack, וזה כבר עובד, קיבלתי פה איזה קוד מוזר, תכף נסביר אותו, אני אריץ אותו בדפדפן, אוקיי? וזה עובד, אוקיי? כתבתי ב-ECMAScript module, קיבלתי קוד שעובד בדפדפן באמצעות Webpack. אז זה ממש הקונפיגורציה וההתחלה. לגבי ההערה הצהובה הזאת, ב-Webpack 4 הם הבינו שיש הרבה פלאגינים שהם מאוד מאוד נפוצים, של אופטימיזציות, אקליפיי, מיניפיי, אז הם בעצם הכניסו את העניין של מוד. אם אני לא מגדיר שהוא מוד, הוא רק אומר לי שבהתחלה הוא מתחיל על מוד של פרודקשן, אם אני לא אגדיר מוד אחר. הדרך שלי לשנות את הקונפיגורציה זה באמצעות פייל שנקרא webpack-config.js, ואני יכול לשנות אותו כמובן את השם ולהגדיר את זה. זה הדרך שלי לתת עוד קונפיגורציה. אבל לא באנו לדבר על קונפיגורציות, אנחנו רוצים לדבר על פרפורמנס. אז בואו נעבור לחלק הבא שנקרא טרי שייקינג. טרי שייקינג זה באמת אחד הכלים החזקים של Webpack לפרפורמנס, ואתם צריכים להבין למה. בעצם מה זה טרי שייקינג? טרי שייקינג אומר שוובפק יכול לקחת את הקוד שלי ולהוציא קוד שהוא לא בשימוש, אוקיי? קוד שאני לא משתמש בו. עכשיו, אם אתם מתעסקים בפרפורמנס בכלל וזה מעניין אתכם, אתם בטח מתפלפלים כזה על פונקציה, אולי הפונקציה רצה ב-O של N, אולי N של, O של N בריבוע, אכפת לכם מכל שורה של קוד. יצא לכם לחשוב כמה זמן לוקח לדפדפן שלכם להריץ קוד שהוא לא בשימוש ממש, לקחת JavaScript ולהריץ אותו, אפילו אם לא רואים אותו במסך. אז תכף אנחנו נראה במשרמנט איך אני רואה כמה זמן לוקח לדפדפן להריץ את זה, ואני אומר לכם, זה לוקח הרבה הרבה זמן והרבה כוח מהמכשירים, ובטח אם זה לא המקבוק פרו שלכם, ואם זה מובייל, אתם תראו שזה לוקח המון המון זמן. אז בואו נראה בכלל מה זה טרי שייקינג ומה אפשר ללמוד עליו. אוקיי. אז יש לי פה אפליקציה, אוקיי? יש בה שלושה קומפוננטות בוונילה JavaScript, אין פה React או משהו עדיין. יש לי פה איזשהו root element שמרנדר את append child לשלושת הקומפוננטות, אוקיי? זה ממש JavaScript רגיל. מה שמיוחד באפליקציה הזאת, שבקומפוננטה של button יש לי פה שני קונסטים שהם לא בשימוש, אוקיי? Red ו-blue. אני אראה לכם כמה הכוח של Webpack חזק, ואני אראה לכם איפה אפשר ליפול עם זה. אז אני אקח למשל בבטן JS ואני אגיד ל-Webpack, תביא לי את הקונסט red ו-blue. אני אפילו אעביר את זה, את red, אני אעביר אותו לאיזושהי פונקציה שנקראת section. אני אצפה לקבל את הצבע הזה, אבל תשימו לב שבשום מקום בקוד שלי אני לא משתמש בצבע, אוקיי? אני לא משתמש בקונסט הזה. תראו מה Webpack יכול לעשות. אז אני מריץ פה npm run pod, זה סקריפט שכתבתי מראש שמריץ את Webpack במצב של production. והפעם, אם נסתכל על ה... רק רגע, יש לי פה בנדל מהפעם הקודמת. בואו נריץ את זה. הפעם, אם אני אחפש פה את red או את blue, אני לא אמצא. אתם רואים no results. עכשיו, בסדר, אני בטוח שהרבה מכירים את טרי שייקינג ושמעו על זה, אבל מה שמאוד מעניין לגבי טרי שייקינג, זה שוובפק לא יודע לעשות טרי שייקינג על common JS. מה זה אומר? בואו נראה. אם אני אקח את button JS, את הפייל הזה, אוקיי? ויהפוך אותו ל-common JS syntax. זה נראה ככה. אוקיי, זה אותו קוד רק ב-common JS syntax, ואני אריץ את אותה פקודה. בואו נשמור את זה. אני אריץ את אותה פקודה. אתם תשימו לב שה-red נמצא פה ו-blue נמצא פה. עכשיו אתם שואלים את עצמכם, אוקיי, לידור, אני בחיים לא כותב קוד ב-common JS, אני כותב React או whatever, משתמש ב-Webpack, אני ESM modules. אבל אתם משתמשים בבבל, ב-TypeScript, מאוד מאוד דבר נפוץ שמשתמשים בהם, והקומפיילרים בי-דיפולט, מה שהם עושים, אם תסתכלו בקונפיגורציה שלכם מחר, הם ממירים את כל הקוד שלכם ל-common JS, ושולחים את זה ל-Webpack, ו-Webpack לא יודע לעשות ל-common JS tree shaking, ואצלנו זה חסך המון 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 מהבנדל סייז שלנו, רק מהשינוי הקטן הזה. אוקיי? אז זה האופטימיזציה הקטנה, אנחנו תכף נראה משהו יותר רציני מזה. מה זה? איך אתה מורה איתה זה? אנחנו, את מה? אתה מתרגע לחירות או שסכנת לגודל של הבנדל? פה רק ראינו את הבנדל, אבל אנחנו תכף נראה קצת יותר דברים מתקדמים, זו רק ההתחלה. אז
עוד דבר אחד לפני שנמשיך, אני רוצה לעשות קצת דיפ דייב לתוך הקוד הזה. אנחנו רואים פה איזשהו קוד מוזר שמריץ את האפליקציה שלנו, אבל זה לא כל כך ברור מה קורה פה. אז בואו נעשה דיפ דייב קטן, אני אריץ עוד פעם את NPM run, הפעם בדב מוד, כדי שאני אקבל קוד שהוא יותר קריא. ובואו נראה את הקוד הזה. אז זה בעצם הריינטיים והאימפלמנטציה של Webpack כדי להריץ את המודולים שלכם. וכשאני ראיתי את הקוד הזה בפעם הראשונה לא רציתי לקרוא אותו, זה נראה קוד ממש מזעזע, אבל זה קוד מאוד מאוד פשוט. אם תשימו לב בשורה הראשונה, מה שקורה לקוד הזה הוא מתחיל ב-IFI. זאת אומרת שאם אני רוצה לדעת מה הפרמטר מודולס מקבל, מה שאני צריך לעשות זה לרדת לסוף ה-IFIs ולראות מה הוא מקבל. מה שהוא מקבל זה מערך של פונקציות, מערך של בעצם מודולים. המודולים האלה זה הפיילים שלכם. כל פייל שאתם מוסיפים לאפליקציה מגיע לפה, אוקיי? ותכף נדבר על זה. מה הבעיה של זה? ובעצם אם תשימו לב לתחילת הפייל, אז אנחנו יודעים מה זה מודולס, זה כל המודולים שלנו. יש משתנה שנקרא installed modules. זה בעצם הקיישינג. אם אתם יודעים ב-common.js או בכל האימפלמנטציה של module system, כשאתם מבקשים מודול, אתם לא מקבלים אותו פעמיים, אתם מקבלים אותו פעם אחת, הוא singleton. אז זו הסיבה שיש לנו איזשהו קיישינג, אבל בואו נראה על Webpack require, שזה בעצם האימפלמנטציה לטעון את המודולים, אוקיי? אז Webpack require, מה שהוא מקבל זה module ID, איזשהו אינדקס לתוך המערך הגדול שראינו מקודם, ומה שהוא עושה דבר ראשון, הוא באמת בודק על הקיישינג אם זה קיים ואם לא. אם זה קיים הוא כמובן יחזיר את הקייש, ואם לא, מה שהוא עושה הוא מייצר מודול. אז ככה נראה המודול, ככה נראה כל פייל שלכם מאחורי הקלעים בתוך Webpack. הוא ממש נראה האובייקט הזה. אז הוא מצהיר פה על מודול, שם אותו על הקיישינג, נותן לו איזשהו מודול ID, שם לו פה פלג של false, הפלג הזה בעצם אחרי זה הופך ל-true, זה הפלג שבעצם אומר טענתי או לא טענתי את המודול, ומייצר אובייקט טרק, שכל אובייקט טרק הזה מציג בעצם את המודול שלכם. מה שהוא עושה, הוא הולך למודולס, למערך הגדול הזה, לוקח את המודול ID שהפונקציה הזאת קיבלה, ומריץ את הפונקציה הזאת. מי שמכיר את המתודה קול יודע שהפרמטר הראשון שלה זה בעצם הבינד לדיס. לכן, אם בג'אבסקריפט רגיל אתם תבואו ותעשו console.logdis, אתם תקבלו window, ובעצם בקבצים שאתם עובדים Webpack, יצא לכם לראות לפעמים undefined או איזשהו object track. זה בגלל שבעצם אם זה לא בסטריקט מוד זה יהיה undefined, אבל אם זה לא בסטריקט מוד, זה בעצם המודול שלכם, בגלל זה אתם רואים object track, כשאתם עושים console.log ב-Webpack. והוא כמובן מעביר את מודול, מודול export, ו-Webpack require. אבל מה שמיוחד פה זה בעצם שאם תשימו לב בשורה האחרונה של הדבר הזה, Webpack בעצם קורא בעצמו ל-Webpack require 0, שזה בעצם הפעל הראשון, וככה הוא בונה בעצם את ה-dependencies graph ומייצר את האפליקציה שלכם. אז זה בעצם ככה פחות או יותר עוד פעם ממש בקצרה על מה שקורה שם, אבל לא באנו בשביל זה, באנו בשביל פרפורמנס, ונעבור לחלק האחרון, שבו אנחנו נדבר ממש ממש על פרפורמנס ועל measurement. אוקיי, אז אני קצת סותר את עצמי פה שאני אומר פרפורמנס, ודיברנו על זה שבהתחלה יש לי בעיה של בנדל סייז גדול, אבל שמתם לב שמה שוובפאק עושה, הוא הולך ומחבר את הכל לבנדל אחד. אז זה קצת בעיה, כי אמרנו מקודם שאנחנו לא רוצים בנדל אחד שהוא גדול, והכלי בעצם הכי חזק של וובפאק לפרפורמנס זה קוד ספליטינג. אנחנו תכף נראה מה זה קוד ספליטינג דיינמיק אחר כך, אבל נתחיל בסטטיק שהוא מאוד נפוץ. קוד ספליטינג סטטיק, בקיצור מה שזה אומר, בואו ניקח את הבנדל הענק שלנו ונגיד לוובפאק, מפה תתחיל לחתוך את, את הבנדל שלי, אוקיי? תחלק אותו לכמה חלקים, לא ניתן אותו בפעם אחת. עכשיו, כמובן שבסקייל גדול אני לא אתחיל להגדיר ל-Webpack מה אני רוצה לעשות, בוא תיקח את החלק הזה או בוא תיקח את החלק הזה, אז בואו נראה על אפליקציה חיה איך זה קורה ומה עשינו עם הקוד ספליטינג סטטיק. אז לקחתי את אחד האפליקציות אצלנו והתחלתי לעשות מעקב של 3 שבועות כדי לראות כמה קוד היוזר מוריד מהאפליקציה שלנו. האפליקציה הזאת שוקלת 700 קילובייט, כולל הוונדורס, זאת אומרת, כולל React, Lodash וכל התוספות, אוקיי? אז בשבוע הראשון היו זה הוריד 700 קילובייט, בשבוע השני הוא הוריד 720 קילובייט כי שינינו איזשהו דבר קטן בקודבייס, ובשבוע השלישי הוא הוריד 740 קילובייט בגלל שינוי קטן של dependencies. זה ללא קוד ספליטינג, אוקיי? זה בנדל JS, מיין JS, שלחתי לו את הכל ארוז, השתמשתי ב-Webpack, אז זה לא פרפורמנס. עכשיו, ב-Webpack 4, מי שהשתמש לפני כן ב-Webpack בקוד ספליטינג, היה משתמש בפלגין שנקרא Common Chunks פלגין, והוא בעצם מה שהוא היה עושה, הוא היה עושה לכם ספליטינג אוטומטי, ומחלק את כל הוונדורס שלכם, React, Lodash, Moments JS, לחלק אחד, ואת כל הבנדל JS שלכם לחלק אחד. אוקיי? ב-Webpack 4 אני כבר לא צריך להתקין שום פלגין, זה מגיע בלתיין, מה שאני צריך לעשות זה להגדיר את הסניפט הזה, אוקיי? מי שרוצה יכול לצלם, אני גם אחרי זה אשתף. אבל מה שאני אומר לו פה זה בעצם תעשה אופטימיזיישן, ספליט צ'אנק, צ'אנק לאול. מה שהדבר הזה יעשה, הוא יעשה דבר כזה. הוא בעצם, כמו שאמרתי, לקח את כל המיין JS ושם אותו במקום אחד, ואת כל הוונדורס של JS שלנו במקום שני. אולי פשוט מגדרה לוונדורס, אולי פשוט מגדרה לנוב מודולס.
אז אני אומר, בוויפאק 4, אתה מגדיר את ההגדרה הזאת, זה, אתה יכול לראות, אני יכול להסביר לך את זה אחר כך, באחד על אחד. אז מה שקורה פה בעצם בשבוע הראשון, היוזר באמת הוריד 700 קילו בייט של קוד, הוריד את כל האפליקציה שלי, זה פעם ראשונה. בשבוע השני הפעם, בגלל שהוא לא יצא, הדפדפן עושה קיישינג לשם של הפייל, והוא רואה שהפייל לא השתנה, הוא מחזיר לו את אותו Vendors.js, והוא היה צריך להוריד רק 220 קילו בייט. בשבוע השלישי הוספתי ל-Vendors.js package, כמו שאמרתי, והגענו ל-520 קילו בייט של קוד. אז אפשר לראות שהקוד ספיטינג כבר התחיל לצמצם לי את הקוד, והוא הוריד רק 1.5 מגבייט במקום 2 מגבייט. אפשר לקחת את זה יותר רחוק עם וויפאק ולפצל את זה ממש ממש לחלקים קטנים, ובאותה דוגמה אנחנו נראה שירדנו ל-920 קילו בייט קוד. אוקיי, 700 קילו בייט בשבוע הראשון, בשבוע השני רק 220 קילו בייט, ובשבוע השלישי רק 20 קילו בייט של קוד. אבל זה לא הספיק לנו, כי אתם צריכים להבין שבשביל פרפורמנס עשינו איזשהו מחקר, והבנו שמה שהכי יקר בדפדפן זה הורדה של JavaScript, שזה מה שהקוד ספליטינג עשה, אבל הרצה של JavaScript. תכף ניכנס לכלי של כרום, ונבין כמה יקר להריץ JavaScript בדפדפן, אוקיי? אני מדבר על קוד שמגיע לדפדפן, הדפדפן הולך ומפרסס אותו, גם אם אתם לא רוצים, גם אם הוא לא בשימוש, הדפדפן הולך ומריץ את הקוד הזה. תכף נראה את זה. ו-CSS מיד אחריו, ובקשות רשת. אז כדי לשפר פרפורמנס, רצינו לעשות את כל שלושת החוקים האלה, ושמנו לעצמנו איזשהו רף. אמרנו, אני רוצה לדלבר ליוזר עד 200 קילו בייט של קוד, מקסימום, מקסימום של 100 קילו בייט של CSS, מקסימום של 6 בקשות רשת. אם זה HTTP2, אפשר לעשות 20, אבל אנחנו לא עובדים HTTP2 באפליקציה שלנו, אז עשינו רק 6, ו-90% קוד קאברג'. עכשיו, אני לא מדבר על טסטים, אני מדבר על כמה קוד בשימוש. אני רוצה שמקסימום 10 קוד לא יהיה בשימוש מתוך האפליקציה שלי, 10% של קוד. אז בואו נראה איך עשינו את זה. זה מה שנקרא אגב Dynamic Imports, זה הקוד ספליטינג שהוא יותר כדאי בשביל פרפורמנס. בואו נראה איך זה עובד, איך זה קורה, ופה אני אראה לכם גם את האפשרות לעשות measurement. בואו נעבור לאפליקציה הזאת. אוקיי, אז אני אריץ את זה. אוקיי, אז זו אפליקציה, ממש ממש יפה. אוקיי, יש פה שלושה ראוטים, בסך הכל הרבה הרבה טקסט, זו אפליקציה שכתבתי בשביל הדבר הזה, תכף נראה מה קורה בקוד. בראוט השני יש לי פה את About, ובראוט השלישי יש פה איזה SVG מטורף, אוקיי, צ'ארט שלא נראה. שמתי את זה כי זה D3, כדי קצת להכביד על הפרויקט ולהוסיף קצת קוד. אבל מה שאני רוצה לראות פה בעצם, זה את הכלי הזה. הכלי של coverage, דיברנו על coverage, אני רוצה לדעת כמה קוד לא בשימוש מתוך האפליקציה שלי. אז אצלי במק זה command shift p, אוקיי, אני יושב coverage, ואני מגיע לכלי הזה. אוקיי, מה שאני צריך לעשות זה להריץ את אותו אפליקציה עם הקוד הזה, עם הכלי הזה. אני טיפה ארים את זה למעלה, כדי שתוכלו לראות. אבל אם תסתכלו מה שקורה פה, 96 קילו בייט של קוד לא בשימוש מתוך 133 קילו בייט. אנחנו רק טוענים פה את ה-home page שלנו. 72% של קוד לא בשימוש. עכשיו, אם תסתכלו על זה, אתם ממש יכולים לראות איזה קוד לא בשימוש ובשימוש. אני אתן תכף עוד כלי לצלול יותר פנימה, אבל זה הכלי הראשון שאיתו בדקנו. וכל האדום הזה זה קוד שהדפדפן טען, כולל D3, כולל הכל, עוד לפני שהוא בכלל היה צריך אותו. אז איך אני פותר את זה עם קוד ספליטינג? בואו נראה קודם כל, לפני שנעבור לכלי השני. אם תסתכלו על האפליקציה שלי, אתם תראו שמה שאני עושה פה, זה בכל פעם שאני לוחץ על הכפתור, נגיד Home Button או About Button, אני פשוט טוען את הקומפוננטה לתוך הדף, אני מנקה את ה-Inner HTML, אוקיי? ומוסיף אותה לתוך הדף. זה סוג של lazy, אבל מה הבעיה? שאני משתמש באימפורט רגיל, ואני בעצם מביא את הפיילים האלה עוד לפני. אז איך אני משתמש בדיינמיק אימפורט? כל מה שאני צריך לעשות, תבינו, זה ממש פשוט, זה להשתמש בסינטקס הזה. שאגב, זה סטנדרט של אקמסקריפט לדיינמיק אימפורט. אני מביא לו את הפס, בדיוק כמו שעשיתי באימפורט רגיל. אז פה זה הפייג' של... רגע, בואו נעשה את זה ב... בואו נעשה את זה ב-About. וזה פרומיס, זה מחזיר לי פרומיס, וזה המודול שלי.
עכשיו אני צריך להגיד פה נקודת דיפולט, בגלל שאם תסתכלו בפייל about, אתם תראו שאני מחצין את זה באקספורט דיפולט, זו הסיבה שאני צריך לגשת לדיפולט, אוקיי? נעשה את אותו דבר עבור הפייג של קונטקט. אוקיי, אז מה שעשיתי בסך הכל, החלפתי את האימפורטים שלי לדיינמיק אימפורטס. זו אותה אפליקציה. בואו נראה איך זה ישפיע הפעם על הבנדל שלנו. אז רק נראה שכתבנו הכל נכון, זה about contact, בסדר. בואו נריץ את זה בפרודקשן. ונריץ עוד פעם את האפליקציה. אז כבר אתם יכולים לראות את השינוי, אוקיי? אנחנו מדברים פה על ממש קילו בייט קטן, אבל תחשבו על זה באחוזים. 1.7 קילו בייט מתוך 7.1 קילו בייט לא בשימוש. ממש ממש קצת קוד של וויפק, רוב הקוד הוא של וויפק הוא לא בשימוש. תשימו לב איך הגרף הפך להיות ירוק, ורוב הקוד שלי הפך להיות בשימוש. עכשיו, זה נחמד, זה יפה, אבל אני רוצה להבין כמה יקר זה היה. אני רוצה להמשיך ולהוכיח לצוות שלי כמה זה היה שווה את זה. אז אני רוצה שתכירו איזה כלי של פרפורמנס. רק רגע. אז בואו נחזיר את הקוד לפני שהוא היה בקוד ספליטינג, אוקיי? ונריץ את זה במצב של דב-מוד, אוקיי? הפעם אני אשתמש בכלי שנקרא פרפורמנס. אוקיי, אז לכרום יש עוד כלי של ניתוח ביצועים, נקרא פרפורמנס. אני אעשה פרופיילינג לדף הזה, ללא דיינמיק אימפורטס. אוקיי, אז מה שאנחנו יכולים לראות פה, ש-54 סקנדס לקח לכרום לטעון את הדף הזה, להריץ JavaScript שהוא בכלל לא היה צריך, רק בשביל ה-home page. איך אני יודע את זה? אני יכול ללכת וממש להתקרב פה למיין. מה שמתאר לי הגרף הזה, זה בעצם את ה-call tree שלי. כמה פונקציות נקראו בזמן שהוא הריץ את האפליקציה שלי. אתם רואים, תראו את ה-call tree כמה הוא גדול, תכף נראה את זה ב-dynamic imports. תראו כמה JavaScript רץ. אם אני אלך לאחד הפיילים האלה, ואני אסתכל מה רץ פה, אתם יכולים לראות את D3, אתם רואים? הרצתי D3 ואין לי בכלל D3 באפליקציה שלי, אני עוד ב-home page. בואו נריץ את אותו כלי, והפעם ממש לקראת סיום, בואו נריץ את אותו כלי הפעם עם dynamic imports, אני אחזיר את כל השינויים של ה-dynamic imports, ונריץ את זה עוד פעם במצב של dev. הפעם אני אעשה עוד פעם profiling. performance. ונעשה פרופיילינג לדבר הזה. אוקיי, 6 מיליסקנד של JavaScript, אתם יכולים לראות למטה, אוקיי, פה, כדי להריץ את האפליקציה שלי. זה משמעותי, כן? אתם מבינים כמה זה משמעותי, שאנחנו מדברים על הרבה הרבה מגאבייט של קוד. ואם תסתכלו הפעם על ה-call tree שלי, תשימו לב שהוא קטן משמעותית. רק רגע, בואו נתקרב. אם תסתכלו עכשיו, אתם רואים מיד הוא נגמר פה אחרי איזה כמה פונקציות שהוא הריץ, והפך לרנדרינג. אוקיי, אז זה מוכיח לי באמת ששיפרנו ממש ממש את הביצועים, כן? כמה זמן ייקח להגיע לאותו עמוד עם ה-D3 שטענת אותו לפני כן ושלא טענת אותו? יפה. אז שאלה מאוד מאוד טובה שהבחור כאן שואל, זה בעצם, אוקיי, חילקתי את זה לספליטינג, אם הבנתי נכון, אבל ברגע שאני אעבור לעמוד של קונטקט, אני אעבור פה לקונטקט, אז מה שיקרה אם תסתכלו בנטוורק, בזמן אמת אני אטען את הפייל הזה. עכשיו זה קרה מהר כי זה local host. אבל מה היה קורה אם זה היה על סרבר? זו שאלה מאוד מצוינת, וזה מוביל אותי לדבר הבא. אז בואו נריץ פה פליי. What next? אז Webpack באמת הכניסו pre-fetch ו-pre-load. זה, אין לי מספיק זמן, כן, אני ממש קראת סיום, אין לי מספיק זמן להסביר גם על זה פה, אז אנחנו נסיים פה, אבל pre-fetch ו-pre-load זה בעצם היכולת שלי להגיד ל-Webpack, אני אענה קצת אחר כך על השאלות, בסדר? אבל בעצם אומר ל-Webpack, תטען את הפיילים האלה בזמן איידל. אוקיי, בזמן שאתה לא טוען שום סקריפטים, תתחיל לטעון את הסקריפטים שאני צריך. זה pre-fetch, לא pre-load, אבל אני יכול להסביר על זה קצת אחר כך לעומק, אבל תוכלו להסתכל על הנקודות האלה, רשמתי אותן, ואם אתם רוצים להשתמש ב-React, אז יש דבר שנקרא React Lazy, שזה בעצם מראה שגם React מתחיל לתמוך ב-Dynamic Imports, והרבה הרבה הרבה מהתוכניות של פייסבוק לשפר ביצועים, גם מתייחסים על unused code. unused code זה דבר מאוד מאוד יקר. זהו, תודה רבה.